שלום לכולם, ואיזה כיף שהצטרפתם להדרכה שלי. אתם הולכים לקבל ממני היום המון ידע פרקטי. אז תיקחו לכם מחברת ותרשמו את הכל, כי מכאן אתם יוצאים לדרך פעולה, והכי חשוב, אתם יוצאים לדרך חדשה. הנושא שנדבר עליו היום הוא איך אנחנו בעצם מתנהלים פיננסית חכם יותר כמו הגדולים, ומבינים איך לחסוך אלפי שקלים בשנה בעזרת כמה צעדים פשוטים. המטרה שלי לעזור לכם להבין איך לנהל את הכסף שלכם בצורה יעילה יותר, מבלי שיעבדו עליכם. הצגת הנושאים שנדבר עליהם היום הם הפחתת עמלות דרך הבנק וחברות האשראי, בירור עלויות פרמיה בביטוח הרכב, דמי ניהול בקרן הפנסיה, ולא פחות חשוב, שימוש במזומן. הנושא הראשון שנדבר עליו הוא הבנקים וחברות האשראי החוץ-בנקאיות. הנה משהו שהבנק וחברות האשראי החוץ-בנקאיות לא רוצים שתדעו. עלות דמי החזקת כרטיס האשראי ודמי השימוש בכרטיס האשראי זאת עמלה חודשית שנגבית הן מהבנקים והן מחברות האשראי עבור השימוש בכרטיס. זאת עמלה שהיא יקרה מאוד ויכולה להגיע לעשרות ולמאות שקלים בשנה. אז עכשיו אחרי שהבנו זאת, בואו נתמקח, כמו שאנחנו הישראלים יודעים לעשות. אין סיבה שהבנק וחברות האשראי יחגגו עלינו. אני רוצה שתבינו שניתן להפחית ובמקרים מסוימים גם לבטל את העלויות האלה. תפנו לבנק או לחברת האשראי, בבקשה להפחית את העמלות ולבטל את התשלום על החזקת כרטיס האשראי. הנושא הבא שנדבר עליו הוא עלות ביטוח הרכב. בואו אני אספר לכם איך אני חסכתי מאות שקלים בביטוח הרכב. אני רוצה שתבינו את גודל התחרות שיש שם בין חברות הביטוח. חברות הביטוח רוצות אותנו לא פחות מאשר אנחנו צריכים אותן. וזאת התחרות הגדולה שמתנהלת היום בשוק. ובתכלס, כל חברות הביטוח נותנות היום את אותו ההצעה, אין משהו מיוחד. אז תכינו רשימה מסודרת, לפי הצרכים שלכם בפוליסה. המטרה היא לפנות לכמה שיותר חברות ביטוח ולקבל הצעה. תבדקו איתם את זה. כן, גם אני עשיתי את זה וככה חסכתי מאות שקלים בפרמיה. אל תחששו לבקש גם הנחה עבור נהג ותיק, בעבור ביטוח נקי, או כי הרכב שלכם מצוין במערכות בטיחות משודרגות. הנושא הבא שנדבר עליו הוא דמי ניהול בקרן הפנסיה. אני רוצה להבהיר לכם משהו שאתם כנראה לא יודעים, ועלול לגרום לקרן הפנסיה שלכם לצמוח במקום לצנוח. וכן, גם כדי שתפעלו בהקדם. כי נכון לעכשיו, ודאי שאתם משלמים דמי ניהול מאוד גבוהים ומיותרים. בדקו בתלוש השכר או במקום העבודה מחברת הביטוח שמטפלת ותפנו לסוכן בהקדם. תבדקו איתו מהן העלויות של דמי הניהול. תשאלו גם כיצד ניתן להפחית אותם. בנוסף תבדקו מה המסלול שהכי מתאים לכם. וכן, אל תשכחו לבדוק שההפקדות שלכם מסוכנות לאותה הקופה. ניתן לעבור לקרן פנסיה אחרת בעלות דמי ניהול נמוכים יותר. חברים, לפני שאני ממשיך לנושא הבא, אני אתעכב על קרן הפנסיה, שזה דבר שהוא מאוד חשוב, ובסופו של דבר זה גם הקצבה שלכם בעתיד. ההפרשות האלה ייתנו לכם אוויר שיצאו לפנסיה, שתקבלו את הקצבה הזאת. תבדקו את דמי הניהול שאתם משלמים בעבור קרן הפנסיה שלכם. זה מאוד חשוב. אני בכוונה נתקע על זה, כי אני שומע המון סיפורים במהלך השנים על אנשים שתרמו המון כסף על דמי הניהול, וזה מצטבר עם השנים ואין סיבה. הנושא האחרון שאני מדבר עליו בהדרכה הזאת הוא שימוש חכם בכסף מזומן. בואו תשלטו בהוצאות שלכם. כשאנחנו משתמשים במזומן אנו חשים בעזרת חוש המישוש את ערכו של הכסף. נכון, זה יישמע לכם מצחיק ואולי קלישאתי, אבל זאת האמת. בעזרת שימוש בכסף מזומן יש לנו שליטה חדה ונבונה על ההוצאות שלנו. אנו נמנעים משימוש מיותר בכרטיס האשראי וכן מריביות ומעמלות מיותרות. השימוש בכרטיס האשראי הוא מאוד מהיר היום שהכל דיגיטלי והכרטיס כבר טעון לנו בנייד. אין לנו שליטה או מחשבה על זה. תגדירו לכם יעד לתקציב חודשי, תשתמשו באפליקציית הניהול יומן, תקציב אישי או בקובץ אקסל לפי מה שנוח לכם. וכן, אל תשכחו שגם אני כאן לעזור. חברים, אני רוצה להודות לכל מי שצפה בהדרכה שלי. הענקתי לכם ידע רב. אני מאוד מקווה שתשתמשו במה שהעברתי לכם כאן היום. אני זמין לכם לכל שאלה, גם בדיירקט באינסטגרם וגם בוואטסאפ.
תרגישו חופשי, באמת לפנות אליי לכל שאלה, אני כאן בשבילכם מהלב, שמחתי להיות כאן איתכם ובשבילכם, ואנחנו נתראה בהמשך. להתראות.